שלום וברכה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. פסוקים אלה בסוף פרשת שלח, אלו הם הפסוקים המרכזיים למצוות ציצית. מצוות ציצית היא מצווה מאוד מאוד חשובה ומרכזית. יש עוד פסוק אחד בפרשת כי תצא, נזכיר גם אותו. גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. ושני הפסוקים האלה, גם אלו של ספר במדבר וגם זה שבספר דברים, הם בעצם המרכיבים של מצוות ציצית. זה המקור למצוות ציצית. מצוות ציצית היא מצווה מאוד מאוד חשובה ומרכזית. בכמה וכמה מקומות רבותינו זיכרונם לברכה הפליגו בחשיבות של מצוות ציצית. לדוגמה, הגמרא במסכת מנחות אומרת, שקולה מצווה זו כנגד כל המצוות כולם. ורשב"י אומר, כל הזריז במצווה זו זוכה ומקבל פני שכינה. מקור נוסף, מקור שעוד נדון בו, בספרי במדבר, רבי מאיר אומר, כל המקיים מצוות ציצית מעלים עליו כאילו הקביל פני שכינה, שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, והרקיע דומה לכיסא הכבוד. ועוד נזכיר עוד מימרה אחת, ויש עוד רבות כאלה. אמר שלקיש, כל הזעיר במצוות ציצית זוכר משמשים לו 2,800 עבדים. אז יש רואים שמצוות ציצית נחשבת אצל רבותינו זיכרונם לברכה כמצווה מאוד מאוד חשובה. האמת, גם בתוך הפסוקים אפשר לדייק, ועשיתם וזכרתם את כל מצוות השם, ובאמת יש, נראה שיש פה משהו, מצווה מאוד מרכזית ביחס למצוות השם וזכירתם. אבל אפשר גם לראות בתוך הפסוקים שיש דגש מיוחד על עניין התחלת, בעיקר בספר במדבר. מודגש לנו עניין התחלת, וגם בספרי במדבר שהזכרנו קודם, אנחנו רואים שמדברים על חשיבות המצווה, זה בעיקר סביב עניין התחלת שנמצא במצווה. זה לא סוד שעניין התחלת הפסיק לנהוג בעם ישראל קרוב ל-1,000 שנה ויותר, לא נהגו תחלת, בטח לא המונים, וגם לפני כן לא ברנו כמה וכמה אנשים נהגו באמת בעניין התחלת. ועכשיו בדורות האחרונים התחילה התעוררות לעניין התחלת, וכולל תפיסה שהנה אנחנו יודעים איך להפיק את התחלת ואיך לצבוע את התחלת, והדבר הזה גם יש לו השלכות מעשיות. אז בסדרה הזאת אנחנו נשתדל לדון בענייני התחלת. דבר ראשון, נדון בכלל בכל המצווה עצמה, הגדרים שלה, ההבדלים שקיימים בין מצוות תחלת, כשיש לנו תחלת, שאין לנו תחלת, וגם נשתדל לראות את ההיבטים המעשיים של הדברים. כמובן, כיוון שמדובר על סדרה שמיועדת לשמיעה הרבה מאוד פעמים, שאנשים לא, אפילו לא מול מקורות, אז נשתדל דבר שאני לא להתעסק הרבה במקורות, אלא יותר לדבר עליהם. וגם הרזולוציה היא לא כל כך גבוהה כמו שאפשר לעשות בסדרה מעין זו. הדברים האלה רואים להילמד בעיון בהרחבה יותר גדולה ממה שנגיע בסדרה הזו. היום אנחנו נדון בהגדרה של מצוות התחלת ומצוות הלבן, נדון בדיוק בשאלה ביחס בין תחלת לבין לבן. בפרק הבא נדון במספר חוטי התחלת שצריך לתת בתוך ציצית, שאלה מאוד מאוד מעניינת וחשובה. הפרק שלאחריו נדון איך קושרים ציצית עם תחלת, כי לא בהכרח צורת הקשירה של ציצית עם תחלת, לדעת הראשונים ופוסקי ההלכה, היא זהה לזו של לבן. לאחר מכן בפרק הרביעי נדון בשאלה האם יש בידינו תחלת, השאלה המעשית, נקרא לה אולי המדעית, האם יש בידינו תחלת, נראה את המחלוקת סביב הנקודה הזו. ובשיעור האחר, בפרק האחרון, נדון בשיטתו של הרב רבינוביץ', מורי ורבי הרב רבינוביץ', זכר צדיק לברכה, לשאלת התחלת. זה פרק מרתק, מעניין, שאנחנו יכולים נתוודע שם לשינוי בתפיסה של הרב. היו פה ניסויים שנעשו בישיבה, שהיינו עדים לניסויים הללו, וגם גישתו של רב השתנתה במהלך השנים, וזה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין, גם בעניין התחלת וגם בעניין גישתו של הרב. אבל אתה נעבור לפרק הראשון שלנו, וזה השאלה של היחס בין התחלת לבין הלבן. אחת מהשאלות הבסיסיות שיש לנו בציצית קשורה לשילוב הזה של תחלת ולבן בתוך מצווה. האם מדובר במצווה אחת שיש בה תחלת ולבן, או אולי מדובר בכלל בשתי מצוות נפרדות? על פניו, הסתכלות על הפסוקים, נראה לנו שאין סיבה להגיד שמדובר בשתי מצוות נפרדות.
זה נראה שמדובר על מצווה אחת, שיש בה כל מיני פרטים בתוך המצווה הזו, אבל, וכמובן לשאלה הזאת, אם זה מצווה אחת או שתי מצוות, יש השלכות מאוד מאוד גדולות, שעוד נדבר עליהן, אבל כפי שאנחנו מיד נראה, הדברים האלה הם טיפה מקבלים איזשהו טוויסט, שאנחנו באים לדון במשניות. המשנה עוסקת בעניין מצווה ציצית, במסכת מנחות, בפרק הרביעי, גם הפרק נקרא התחלת, בגלל, והוא עוסק בראשיתו של הפרק, הוא עוסק בענייני מצוות ציצית, ולמעשה הדיון שדיברנו עליו, האם תחלת ולבן זה שתי מצוות או מצווה אחת, קשור למשניות עצמן. בסוף פרק שלישי, הגמרא, המשנה מביאה לנו כל מיני דוגמאות של דברים, רשימת דברים שהם מעכבים זה את זה. בדבר שהוא מעכב זה את זה, על פניו זה בגלל שמדובר על מצווה אחת, שכל חלקי המצווה הם מעכבים זה את זה. אז המשנה אומרת לנו בסוף פרק שלישי במנחות, שבעה קני מנורה מעכבים זה את זה, שבעה נרותיה מעכבים זה את זה, שתי פרשיות שבמזוזה מעכבות זו את זו, ארבע פרשיות שבתפילין מעכבות זו את זו, כן, מת לנו תפילין שלא שמו שם ארבע פרשיות, אז התפילין תפילין פסולות, ארבע ציציות מעכבות זו את זו, כן, אדם ששם רק שלוש... על שלוש כנפות של הבגד בעל ארבע כנפות שלו ציצית, זה מעכב, שארבעתן, ואומרת לנו המשנה שארבעתן מצווה אחת, ורבי ישמעאל אומר ארבעתן ארבע מצוות, אז אם כן אפילו המשנה מדגישה לנו שאם זה מעכב זה את זה, זה בגלל שמדובר על מצווה אחת, ולכן נראה שכל דבר שהוא מעכב אחד את השני, זה סימן לזה שמדובר על מצווה אחת. ואז בתחילת פרק רביעי, המשנה עוברת לדבר על דברים שלא מעכבים זה את זה. אומרת לנו המשנה, התחלת אינה מעכבת את הלבן, והלבן אינו מעכבת את התחלת. תפילה של יד, תפילין, כן? תפילה של יד אינה מעכבת של ראש, ושל ראש אינה מעכבת של יד. סולת והשמן אינה מעכבים את היין, ולא היין מעכבם, וככה המשנה ממשיכה. לכאורה, העובדה שדברים הם לא מעכבים זה את זה, אפשר להבין שמדובר על שתי מצוות שונות, לכן הם לא מעכבות אחת את השנייה. המשנה לכאורה, ניתן להבין, אני מדגיש, שהיא באה לומר לנו שברגע, להדגיש לנו שזה לא מעכב אחד את השני, כדי שתבין שמדובר על דברים נפרדים, ואחת הדוגמאות הקלאסיות זה תפילין. תפילין, יש לנו שתי מצוות נפרדות, הרמב"ם מונה את זה כך, כשתי מצוות נפרדות, אחת של יד ואחת של ראש, גם כתוב בתורה, וקשרתם אותם לאות על ידיכם והיו לתוטפות בין עיניכם, זה נראה כשתי מצוות נפרדות, כשני ציוויים נפרדים, וככה אפשר להבין ביחס לתפילין, וככה באמת מבינים ביחס לתפילין. וגם אז אם כאן, אז לפי המשניות נראה לנו שאדרבה ואדרבה, מה שהבנו מתוך הפסוקים שמדובר על מצווה אחת, לפי המשניות מדובר לכאורה על שתי מצוות בכלל. השתי מצוות נפרדות של ציצית, אחת מצווה של תחלת ואחת מצווה של לבן. כמו שיש תפילין של יד של ראש ותפילין של יד, ודרך אגב מבחינה מעשית לפעמים אתה רק מניח אחת מהם, יכול להיות מציאות כזאת. אותו דבר יש לנו מצווה ציצית של לבן וציצית של תחלת, זה כאילו שני מרכיבים, שתי מצוות שונות שהן חלות באותו בגד. הדבר גם בא לידי ביטוי בדברי הגמרא במספר מקומות. הגמרא במסכת מנחות אומרת, תניא היה רבי מאיר אומר, גדול, זה דף ממגיע מלמוד ב', תניא היה רבי מאיר אומר, גדול עונשו של לבן מעונשו של תחלת. משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שאמר לשני עבדיו, לאחד מהם אמר אבה לי חותם של טיט, ולאחד אמר אבה לי חותם של זהב. הוא פשוט שניהם ולא הביאו, איזה עונשו מרובה, ואומר, זה שאמר לו, הווה לי חותם של טיט ולא הביא, אז יש פה דימוי מאוד יפה, צריך לזכור את הדימוי הזה, לבן זה כמו חותם של עבד, ולעומת זאת, חותם, התחלת זה חותם של מלכות, אז שאומר האדון להביא לו חותם של טיט וחותם של זהב, שזה שני חותמות, אחד של סימן של מלכות, אחד סימן של עבדות, אז מי העונש שלו יותר קשה? זה שלא הביא את שאלה העתיד, כי זה דבר שהוא מצוי, דבר שהוא קיים, אין סיבה למה לא להביא. חותם של זהב זה משהו מאוד מאוד יקר. אבל אנחנו רואים שהברייתא הזאת מתייחסת לדברים, כאילו יש פה שני דברים נפרדים. יש פה תחלת ויש פה לבן, זה שני דברים נפרדים. וזה קצת מחזק את התפיסה, שגדול עונשו של זה ועונשו של זה, כשמדובר באמת על שתי מצוות נפרדות. והתפיסה הזאת היא תפיסה שלכאורה יוצאת מתוך המשניות ומתוך הגמרא, אבל מיד נראה שהדברים לא פשוטים. וראינו בזה מספר הסברים בראשונים איך להבין את היחס בין התחלת לבין הלבן. אמרנו בפסוקים זה נראה שזה מצווה אחת, אפשר גם להבין אחרת, אבל ככה זה ההבנה הפשוטה, אחרי זה מהמקורות הבסיסיים של חז"ל זה נראה ממש שמדובר על שתי מצוות. אבל
כל זה לפי המשניות שמופיעות לפנינו. צריך להקדים ולומר שהגמרא בתחילת פרק רביעי במסכת מנחות מלמדת אותנו שהמשנה הזו היא נתונה בכלל למחלוקת. המשנה שהתחלת והלבן הם לא מעכבים זה את זה, דענו שכמו שהסברנו לכאורה צריך להתייחס אליהם כל דבר נפרד, היא בכלל לא דבר מוסכם. המשנה מביאה, אומרת לנו הגמרא, שהמשנה הזאת היא לא כמו רבי. כי שיטת רבי מה הייתה? זה שיטת חכמים, ולעומת זאת שיטתו של רבי, רבי סבור שתחלת ולבן כן מעכבים זה את זה. עכשיו, שרבי סבור שתחלת ולבן כן מעכבים זה את זה, אז אמרנו, זה אומר שתחלת ולבן הם בוודאי מצווה אחת. אז לכאורה, גם בדבר הזה, אם תחלת ולבן מעכבים זה את זה או לא, יש מחלוקת בין רבי לבין חכמים. שיטת רבי שמעכבים זה את זה, דיינו, אם אדם אין לו תחלת, הוא לא שם בציצית שלו תחלת, דרך אגב, גם אם אין תחלת בעולם, זה לא משנה. אם אתה לא שם בציצית שלך תחלת, זה סימן שלא קיימת את מצווה ציצית. אין משמעות למצווה ציצית בלי תחלת. התחלת והלבן הם מעכבים זה את זה. מצווה ציצית, אדם הולך עם ציצית ללא תחלת, הוא לא קיים מצווה ציצית בכלל, לפי שיטתו של רבי. וחכמים חולקים. הדבר שאני צריך לברר כמי ההלכה. אז כמו מי ההלכה במחלוקת רבי וחכמים, תלוי את מי שואלים. בעל המאור, במסכת שבת, שהוא מדבר על מחלוקת, מביא את המחלוקת בין רבי לחכמים, ובעל המאור פוסק הלכה כמו רבי. דהיינו, שלבן ותחלת מעכבים זה את זה. שיש לו שתי טענות למה ההלכה נפסקת כמו רבי. האחד זה שהגמרא תורחת להעמיד את המשנה שלנו בהמשך הסוגיה, הגמרא תורחת להעמיד את המשנה, להסביר איך המשנה שלנו יכולה להסתדר גם לשיטת רבי. אז הוא אומר, מזה שהגמרא תורחת להסביר את הגמרא, את המשנה, לפי שיטת רבי, סימן שהלכה כרבי. דבר שני, בהמשך הסוגיה, גם כן, הגמרא שואלת מי זה זה שחולק על רבי, ואומר את זה רבי יצחק, שאמר בשם זה, שאמר בשם זה. אז אומר הבעל המאור, עצם הגמרא, העובדה שהגמרא אומרת זה לא חכמים, זה רבי יצחק, סימן שיש פה מחלוקת בין רבי לבין רבי יצחק, ויש לנו כלל, הלכה כרבי מחברו. אם רבי חלוק על אחד מחבריו, הלכה כמו רבי, לא מחבריו אלא מחברו. לכן אומר בעל המאור, גם בגלל שהגמרא טורחת להעמיד את המשנה כמו שיטת רבי, וגם העובדה שהגמרא אומרת שמי שחולק עליו הוא רבי יצחק, ואז אומר שזה רק חברו, לכן הלכה צריכה להיפסק כרבי. משמעות הדברים לשיטת בעל המאור, שבהיעדר תחלת בעולם, נגיד במשך 1,000 שנה, לא, אף אחד לא חשב שיש בידו תחלת, אנשים לא קיימו מצווה ציצית מדאורייתא. אין כזה דבר מצווה ציצית ללא תחלת. ובוודאי שאם יש תחלת, אז מי שלא שם תחלת, אז הוא לא מקיים מצווה ציצית. האמת זה לא משנה. כל מי שהולך עם ציצית ללא תחלת, לפי שיטת בעל המאור, לא מקיים מצוות ציצית. גם המאירי מזכיר את השיטה הזאת, המאירי במסכת שבת, והמאירי אומר שבאמת זה שהלכו עם ציצית, לפי השיטה של בעל המאור, המאירי לא מסכים עם השיטה הזו, אבל לפי שיטת בעל המאור, זה שהלכו עם ציצית, זה רק היה זכר למצוות ציצית, זה בעצם לא קיום של מצוות ציצית, זו שיטת בעל המאור. בעל המאור הוא שיטה ייחודית. הרמב"ן במלחמות השם שם במסכת שבת, חולק עליו מכל וכל, הוא מתווכח עם הטענות של בעל המאור, עם שתי הטענות שלו. הדבר שונו אומר, זה שהגמרא תורחת להעמיד את המשנה כמו רבי, כי רבי ערך את המשנה, והגמרא לא רצה ליצור פה איזשהו התנגשות עם שיטתו לבין מה שהוא מביא, ולכן היא תרחה להעמיד, זה לא אומר שהלכה כמותו. וגם הוא אומר, בעצמך הודית, זה בשם רבי יצחק, שאמר בשם רבו, זה כבר הופך את זה לא להיות חברו, אלא הופך להיות חבריו, והלכה כרבי מחברו ולא מחבריו, ולכן הרמב"ן, כמו ירוב הראשונים, סברו שההלכה לא כמו רבי, אלא כמו חכמים. אז כבר יש לנו שיטה אחת, היא שיטת בעל המאור. שיטת בעל המאור שבכלל תחלת ולבן מעכבים זה את זה, ומי שהולך עם ציצית ללא תחלת, בכלל לא קיים מצוות ציצית מעולם. שיטת רוב הראשונים שחלקו עליו וסברו שתחלת ולבן הם לא מעכבים זה את זה. עכשיו, מה זה אומר שהם לא מעכבים זה את זה? אז ההבנה הפשוטה, כמו שאמרנו בהתחלה, הם לא מעכבים זה את זה, סימן שמדובר על שתי מצוות נפרדות. אוקיי, שתי מצוות נפרדות, בואו ננסה לנתח טיפה מה המשמעות אם זה שתי מצוות נפרדות. הדבר יוצר לנו קושי בכלל לא פשוט, לצורך העניין ננסה להסביר איזה הבדל קטן שקיים בין ציצית לבין תפילין. תפילין, אדם חייב לרדוף אחרי תפילין. פירושו של דבר שהאדם חייב לקיים מצוות תפילין, כל יום הוא צריך להניח את התפילין. זה לא תלוי בשום נסיבות, זה מצווה שצריך לרדוף אחריה. כמו מצוות מצה, סוכה בלילה ראשון,
וגם מצא בלילה ראשון. זה מצוות שאדם חייב לקיים אותה. אבל יש מצוות שהן מצוות שהן מצוות שהן לא מצוות שרוטפים אחריהם, אלא מצוות שהן תלויות בדבר. לדוגמה, אם יש לי שדה, אני חייב במתנות עניים. אם אין לי שדה, אני לא חייב במתנות עניים של שדה. אם אין לי חמור, אני לא צריך לקיים מצוות פטר חמור. למה? כי אין לי חמור. אז כשיש מצוות שברגע שהם, יש לנו דבר מסוים, יש לנו איזושהי מציאות מסוימת, אז אליה צריך להגיב. מצוות ציצית היא כזו, אין מצווה ללכת עם ציצית. יש מצווה שברגע שיש לך בגד עם ארבע כנפות, תשים עליו ציצית. בכוונה פה לא לרוצה להשתמש במושגים, במונחים התלמודיים, זה עשוי ליצור בלבול אצל האנשים. אז אם כן, כשיש לך בגד עם ארבע כנפות, אתה חייב לתת בו ציצית. היום אנחנו כמעט לא הולכים כמעט עם בגדים עם ארבע כנפות. אין עלינו חובה להטיל בהם ציצית. אנחנו רוצים לקיים את מצוות הציצית, כי היא חשובה, אז אנחנו לובשים בגד שיש לו ארבע כנפות, ואז אנחנו שמים את מצוות הציצית. אז אנחנו מקיימים את מצוות ציצית, ובוודאי מרוויחים בזה קיום של מצווה. אבל שוב, אנחנו לא חייבים לשים ציצית. זה רק מצווה מאוד חשובה, אמרנו היא מאוד משמעותית, ולכן באמת יש הרבה מאוד עידוד כבר מצד המחנכים מגילאים צעירים לשים ציצית, כי זה מצווה חשובה, וזה מסמן, זכרתם את כל מצוות השם, וכל הדברים החשובים שהזכרנו אותם קודם. אבל, כל זה אם אתה מקיים את המצווה כמו שצריך, מה קורה אם אתה על ידי קיום המצווה שלך, אתה לא מקיים אותה כמו שצריך. יוצא בעצם שהלכת עם בגד עם ארבע כנפות. אתה הלכת עם בגד עם ארבע כנפות, בלי ציצית. זה שאלה עצומה דרך אגב על בעל המאור, ואיך הלכו עם ציצית כל הדורות, זה גם מה שהטריד את הראשונים. אבל זה גם לא פשוט בענייננו. נגיד שבאמת אמרנו כבר, שמי שמפסיד מצוות תכלת, הוא פחות עונשו חמור ממי שמפסיד מצוות לבן. אבל זה לכאורה בעייתי. אם אנחנו רואים שציצית של לבן ותחל זה שתי מצוות נפרדות, אז אם אני שם ציצית שיש בה רק לבן, אז אני מפסיד בזה את קיומה של מצוות תחלת. אני חייב לשים פה תחלת, כי אני הולך עם בגד עם ארבע כנפות, אבל אני לא שם את התחלת. אז לכאורה הרווחתי מצד אחד שקיימתי את מצוות הלבן, אבל הפסדתי שלא קיימתי את מצוות התחלת. בדרך כלל בדברים כאלה מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, שב אל תעשה, למה לך להרוויח משהו ולהפסיד משהו, גם יש טענה כלפי מי שעושה מצווה והוא עושה משהו, הוא יוצר מציאות שהוא לא יכול לקיים את המצווה הזאת, טענה כלפי האדם, עדיף לא לעשות שום דבר. אז למה אנחנו בעצם במשך דורות, זו שאלה כבר שלא מתחילה בימינו, במשך דורות לא היה תחלת, אז אל תלך עם בגד עם ארבע כנפות, למה לך ללכת עם בגד עם ארבע כנפות, שאתה יכול לקיים בו רק מצוות לבן, ואתה על ידי זה מפסיד את מצוות התחלת, אל תלך בכלל עם בגד עם ארבע כנפות. לא עדיף? אז כאן יש פה רעיון, שהוא אומר אותו בעלי התוספות, היסוד של בעלי התוספות, יסוד מאוד מאוד חשוב, שמזכירים בעלי התוספות. היסוד של בעלי התוספות הוא, זה חידוש עצום, כמדומני שירי אומר את החידוש הזה, שברגע מתי אתה חייב לשים ציצית, מתי אתה חייב לקשור ציצית, רק אחרי שלבשת את הבגד. אני הלכתי עם בגד, לבשתי בגד עם ארבע כנפות, אין לו ציצית. עכשיו חלה עליי מצווה לשים ציצית. מה עכשיו קורה אם אני שמתי בגד, הלכתי עם בגד, שמתי בגד עם ארבע כנפות, אמרנו עכשיו אני חייב לקשור בציצית, אבל אני אנוס. למה אני אנוס? אין לי פה ציציות, אין לי פתילות, אין לי שום דבר. אונס רחמנה פטריה, אתה אנוס, הכל בסדר. אנוס אתה לא חייב לעשות שום דבר. כשלבשת את הציצית, לא היית חייב לשים ציצית. לפני שלבשת, לא היית חייב לשים ציצית. רק אחרי שלבשת, חלה עליך החובה לשים את הציצית. ועכשיו אתה לא יכול לשים את הציצית כי אתה אנוס. על פי היסוד הזה, שמרו זה התוספות לדרך אגב, השאלה שקשורה להוצאה בשבת. על פי הדבר הזה, לבשתי בגד עם ארבע כנפות. יש בו בגד לבן. עכשיו אני חייב לשים בו את הציציות. אני חייב לשים פה לבן וחייב לשים פה תחלת. משך דורות לא היה לי תחלת. מה אני יכול לעשות? אני אנוס. כיוון שאני אנוס, אז בסדר גמור, אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר. ועד לפי התפיסה הזאת, מה קורה בימינו, לפי מי שסובר שיש תחלת? אז נפל היסוד הזה. אז או שלא תלך עם ציצית בכלל, או שאם אתה שם ציצית, אתה חייב לשים בתחלת, כי אתה על ידי זה, אתה לא מפסיד את מצוות התחלת, וזה אם אנחנו אומרים כאמור, שהתחלת והלבן הם שתי מצוות נפרדות, ועל ידי, שאתה מקיים שתי מצוות על ידי מעשה אחד, שאז עולה השאלה, שיש מקום להתלבט, ברק הצגתי פה את הגישת קיצון, שעדיף לא לעשות אף אחת מהם, אשר לעשות אחת מהם ולבטל ביודעין ובצורה ברורה את השנייה, אלא אם כן אתה אנוס על פי עיקרון של התוספות. אבל יש שיטה נוספת, השיטה החשובה ביותר, וזה השיטה של הרמב״ם.
זה לא רק שיטת הרמב״ם, יש רבים שאומרים שגם זוהי שיטתו של רש"י ועוד ראשונים. הרמב״ם בספר המצוות בשורש ה-11 בהתחלה, בשורשים של תחילת ספר המצוות, שהוא אומר את העקרונות, מציב את העקרונות לספר המצוות, למניין המצוות, איך מונים את המצוות. הרמב״ם קובע שלא מונים את חלקי המצווה בתור מצווה בפני עצמה, ואגב הדבר הזה הוא מביא בתור דוגמה את מצווה ציצית. אומר הרמב״ם שתחלת ולבן הם בעצם, זה נכון שמעכבים, שהם לא מעכבים זה את זה, אבל מדובר על מצווה אחת. עד עכשיו אנחנו אמרנו שיש שתי תפיסות. אחת שאומרת, תחלת ולבן מעכבים זה את זה, זה אומר שזה מצווה אחת. תחלת ולבן לא מעכבים זה את זה, כמו המשנה, פשט המשנה, וזה אומר שזה שתי מצוות נפרדות. אומר לנו הרמב״ם, כיוון שלישי. בכלל צריך לתק בין הדברים. תחלת ולבן מצד אחד הם לא מעכבים זה את זה, אבל עדיין הם נחשבים כמצווה אחת. אם הם היו מעכבים זה את זה, זה ודאי מצווה אחת. אבל זה שהם לא מעכבים זה את זה, זה לא אומר שמדובר על שתי מצוות, אלא פה מדובר על מצווה אחת. מצווה אחת שהיא כלולה בעצם משני חלקים, תחלת ולבן. הדבר הזה, דרך אגב יש לדבר הזה לרמב"ם מקור מפורש, מחילתא דרבי ישמעאל, שאומרת הוא מביא את זה בשם מחילתא דרבי ישמעאל, הוא מביא בתוך ספר המצוות, זה בתוך הספרי זוטה, שאומר שלבן ותחלת מדובר על מצווה אחת. הסוד הזה הרמב"ם חוזר גם בפירוש המשנה במנחות, גם בתחילת פרק רביעי בהלכות, סליחה, במנחות בפרק רביעי, וגם בפרק א' מהלכות ציצית, הרמב"ם מביא את העיקרון הזה, שתחלת ולבן הם מצווה אחת, ולמרות שזה מצווה אחת תחלת ולבן, תחלת לא מעכבת את הלבן, והלבן לא מעכבת את התחלת. מה המשמעות של הדברים? מה המשמעות הזאת שהם לא מעכבים זה את זה? יש פה שתי הבנות ברמב״ם, שתי הבנות שונות, נשתדל להבין, להבחין בין ההבנות הללו. הבנה אחת זה יגיד שמדובר שלשים תחלת זה מצווה מן המובחר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שלשים לבן, ציצית לבן, זה 100% קיום מצווה. לשים תחלת זה 120% קיום מצווה. פירושו של דבר, אם לא שמת תחלת, זה לא שיש כלפיך איזה טענה. זה מצווה מן המובחר, כמו עשית משהו יותר טוב, אבל גם כי מצווה ציצית, הבסיס, העיקר של מצווה ציצית, מתקיים רק בלבן, והדבר הזה, זה מופיע, פני יהושע אביא את היסוד הזה לאו דווקא ברמב"ם, ויש כך מופיע גם באברבנאל, ויש כאלה שהסבירו ככה ברש"י, ארי פרלה אומר שזו גם שיטת הרמב"ם, ארי פרלה בהערות שלו, ספר המצוות לרס"ג, אומר שזו גם שיטת הרמב״ם, שלפי הדבר הזה, זה המשמעות. זה אומר שהם לא מעכבים זה את זה, כי בסופו של דבר, תחלת זה רק מצווה מן המובחר. זה לא חלק מהותי במצווה, העיקר של המצווה זה הלבן. זה אפשרות אחת. האפשרות השנייה זה לבוא ולומר, בצורה קצת שונה, שהמצווה היא לא מושלמת. מצוות זה לא, מצווה זה לא 0 ו-1. זה לא משהו בינארי. יש קיום מצווה גם שאתה מקיים רק 3/4 מהמצווה או לא משנה כמה, ולכן זה משמעות הדברים. כשאתה עושה רק לבן, אתה מקיים 3/4 מהמצווה. המצווה היא לא מושלמת. כשאתה עושה עם תחלת זה 100% מהמצווה. בכוונה אני מדגיש שזה. המצווה השלמה זה לבן ותחלת. אבל זה שזה לא מעכב את זה, זה את זה. זה אומר שגם אם לא תקיים או תקיים רק חלק מהמצווה הזו, זה גם בעל ערך ובעל משמעות, זה רק לא קיימת את המצווה עד סופה. לפי התפיסה השנייה, הקודמת שאמרנו, הראשונה, אם לא קיימת את זה, בסדר, אז לא קיימת מצווה מן המובחר. ודאי, זה ראוי, זה טוב, זה מובחר, אבל עדיין המצווה בשלמותה מתקיימת גם רק בלבן. זה הבדלים מאוד מאוד גדולים בין הדברים האלה, אם אתה אומר שיש פה מצווה ומצווה מן המובחר, כאילו אקסטרה, לבין אם אתה אומר שיש בו הנורמל, השלם זה לבן ותחלת, ואם לא, עשיתם תחלת, בסדר, עשיתם. מצווה, אבל מצווה לא מושלמת, 70% מהמצווה. שני הסברים הללו ברמב"ם אמרו אותם האחרונים, אנחנו לא ניכנס כרגע, נכניס ראשנו בתוך המחלוקת, אבל ברור לפי שיטת הרמב"ם, וזה הדבר המשמעותי, שלפי שיטת הרמב"ם, גם אם אדם הולך רק עם לבן, זה
כל השאלות שראינו קודם, אז אולי לא כדאי לשים את זה, לפי הרמב"ם ברור שזה לא נכון, כי בקיום רק בזה, זה שזה לא מעכב זה את זה, ומדובר על מצווה אחת, זה אומר שאנחנו מניחים שגם אם אתה תעשה רק את הדבר הזה, זה בעל ערך גדול, שאלה אם עשית מצווה לא מושלמת, או לא עשית את האקס, אז זו כבר שאלה לפי שיטת הרמב"ם, אבל אין מקום לבוא ולהגיד, אולי עדיף בכלל לא לעשות כלום, מאשר לעשות דבר שהוא לא שלם, כמו בשיטות הקודמות. אז אם אנחנו נסכם, דיברנו היום על היחס בין התחלת והלבן, ראינו למעשה שלוש שיטות. השיטה הראשונה היא שיטתו של בעל המאור, שהוא הבין אחרת ואמר שההלכה נפסקת כמו שיטת רבי, שלבן ותחלת מעכבים זה את זה, משמעות הדברים שאין שום מצווה בלשים ציצית שהיא רק לבן, לא הייתה מעולם, וזה שעשו זה במשך דורות זה היה רק לזכר, זכר למצוות דאורייתא, ולמעשה, אם אנחנו מניחים שיש תחלת, אין מצב, אין אפשרות ללכת למקיים מצוות ציצית ללא תחלת, ו... מי שהולך רק עם לבן לא מקיים מצוות ציצית מדאורייתא, לא קיים מעולם מצוות ציצית מדאורייתא, אונס לא אונס זה כבר שאלה אחרת, אבל לא קיים מעולם מצוות ציצית מדאורייתא. הכיוון השני, זה הכיוון שכמה מהראשונים, אפשר את זה כנראה אצל חלק מבעלי התוספות, שלבן ותחלת זה שתי מצוות נפרדות, שתי מצוות נפרדות, אבל עדיין שתי מצוות נפרדות, אבל יש ערך מאוד גדול לקיום שניהם, כי למעשה אתה מקיים רק אחת מהם, ואז ביטלת את המצווה השנייה, וזה לא טוב, ולכן בכזה מקרה אנחנו, אם אתה אנוס, זה בסדר, אין לך מה לעשות, אם אתה לא אנוס, אז בוודאי שאין מקום, ומי שלובש רק לבן ללא תחלת, או רק תחלת ללא לבן, אז בוודאי שהוא פה מבטל למעשה את המצווה השנייה, והכיוון השלישי זה כיוונו של הרמב״ם, שלפי שיטת הרמב״ם מדובר במצווה אחת, ולמרות זאת זה לא מעכב זה את זה, זה חלקי המצווה. איך להבין, מה להבין ברמב״ם, האם הכוונה היא לזה שהמצווה הבסיסית זה לבן ותחלת זה אקסטרה, מצווה מן המובחר, או לבוא ולהבין שזה שני חלקי המצווה, אבל מדגישים לנו שבקיום רק אחת מהם גם כן יש ערך גדול וערך נשגב, את זה כבר אמרנו שתי אפשרות ברמב״ם, וזה לא נכריע כרגע, נחזור זה בעזרת השם, אני מתאר לעצמי, בשיעור החמישי, בו אנחנו נסכם את הדברים ונראה את גישתו של הרב, כל טוב, בעזרת השם, בפרק הבא, כמו שאמרנו, על כמה חוטי תחלת צריך לשים בציצית.